כתוב שביום שהצדיק מסתלק, ואז מתגלה כל מה שפועל, כל מהחיוב, כל המשוך הסיני. מה שהיא משתלמי של כל יום החיוב, כל הקיצ'י ברכישו ימשיך. הכל מתגלה, היא פועל ישיר בקרב הורץ. יתר מבחיוי, יש פה שתי דברים. מה זה יתר מבחיוי? ההל ויר של הצדיק מקבלים מה התלמידים. גם בחיים. אבל בחיים עובר דרך הכלי, יש גוף, ואחר הסתם בזה אין גוף. אני בלי גרור, אין כבר הגבול, אין גוף. אבל יש עוד דבר, שזה לא בחיוי, רק בהסתלקס. יש מה שמתגלה מהצדיק ביוי מסתלקס, כל מעשה לבדוסר. זה מלא לתלמידים. עכשיו יש פה שתי חידושים. א', שפועל ישיר בקרב אורץ, כתצור מה הסתלקס, שעוז כל מעשה לבדוסר מהירים, יש פה עוד דבר. מה שהצדיק משפיע, אהב ויר שלו, אומרים, זה שהצדיק, אבל זה נפש, רוח, זה הכל ביה, בלי יציר עשיר. פה מגיע מצילס, סודה שברך הוויה. אז יש פה יתר מבחיוי, בעצם בכמה דברים. אלף יתר מבחיוי מהרוח של הצדיק, שעד השלו היא בגבולת, אחרי סתלקה שלו היא בגבולת. אז יתר מבחיוי מה שמתגלה אחר שהצדיק אוהלה למעלה, כי עוד מתגלה תורוסה ועבודוסה. ועוד נקודה, שזה עם הצילס, כי זה סוד השבר חווי. הגיל העצום הזה, שמסגלה בשעס הסתלקה, זה פועל ישיר בקרב עוד. יש משהו דומה לזה, לא בדיוק, אבל זה דומה, בערך חיים הקודש, בפרשת ויחי, ויקר נעימה יסרו הלומס, זה ערכה מקדל להיות זה בפנים, יש שם דבורים, מוסר מאוד גדול על איך שכל רגע של אדם יקר. כל יום זה עניין לעצמו, כל יום זה ניצץ לעצמו. מה זה ימי יסרו, מה זה ימי יסרו? הוא הגיע היום שהסתלך, מה זה ימי? מה זה ימי יסרו? עוד מסביר, שבשעס הסתלקס, כל הימים של ינקל וויני התאחד. כך יש כל יום יום, כל יום יום לעצמו. שעס הסתלקס, כל הימים של ינקל וויני, ויקר לימי ישראל, ימי ישראל, כל הימים במשך כל ימי החיים, כאילו מתאחדו. עכשיו רב אומר כאן, שבשעס הסתלקס, אז מתגל בכל מעשה ותורוסה, אבל הוא שפור כל משך ימי החיים. וזה מתגלו בשעה של סטלטס, ופה ישיר בקרב אורץ.